מה קורה חברים וברוכים הבאים לעונה הרביעית של חיי היוטיובר. עכשיו הגיע לנו כאן כנראה משחק שקניתי בפרק שעבר, אז הוא הגיע. לפני שאני אפתח אותו, אני רוצה רגע להיכנס כאן לאזור של הטלנט פוינטס, כי אני רוצה לשים נקודת טלנט איפשהו, אז בואו נראה מה מוצא לנו. יש לנו הארדקור, Adventure, Action, Simulation, Graphical Adventure, כל המשחקים האלה נותנים לי יותר לייקים. אני לא רוצה את הלייקים, זה לא עושה שום דבר. The views of a game increase. אז ככל שאני עושה יותר גיימפליי, אני מקבל יותר צפיות. זה נחמד. קולאב אני לא רוצה, ויש לנו, מה זה? Unboxing? Unbox the best games and make your followers green with envy. You must always make an unboxing before opening the box. אוקיי, בוא נעשה את זה. כי בדיוק יש לנו משחק שהגיע, אז כנראה אני אמור פשוט לצלם סרטון פתיחה של של המשחק שקניתי. אוקיי. בואו נעשה new gaming video. ואיך אני בדיוק עושה את זה? הנה ככה, unboxing. אוקיי, בואו נעשה את זה. זה כאילו אשכרה סרטון שבו אני מצלם איך אני פותח את המשחק, וכנראה אני לא יודע, מדבר עליו וכאלה. שזה מגניב. Start recording. פעם ראשונה שאני עושה את זה, ככה שאני לא יודע. אוקיי, עשיתי את האנבוקסינג, ומה עכשיו? הנה, הוא מחזיק את זה ביד, הנה, והוא מדבר על המשחק. איזה מגניב זה? זה משהו חדש. בואו נעשה את זה. אני כאילו מסביר על המשחק והכל. איזה מגניב. אחרי זה נוכל לעשות בעצם הסתכלות ראשונית, ואז אחרי זה נוכל לעשות גיימפליי. שזה קומבו נראה לי נחמד. You destroyed everything? הרסתי את הכל? טוב, בוא נעשה את זה. זה מה שאני אוהב בכל הערוצים כאן במשחק, שבכל ערוץ יש משהו שונה. אמנם אני משחק באותו משחק, אבל בכל ערוץ וערוץ יש את הדבר שהוא ייחודי רק לו. בגלל זה עד עכשיו עשיתי שלושה עונות לשלושה ערוצים שונים באותו המשחק. וכאן אני בעצם הולך עכשיו לעשות את העונה הרביעית עם ערוץ גיימינג, ואחרי זה כבר אין לנו שום דבר, אז משם אני בעצם אפסיק את זה, אבל זה ממש מגניב שיש את האופציות האלה. ככה בכל פעם שאתה משחק, אתה בעצם מרגיש סוג של כאילו שיחקת במשחק כמעט חדש לגמרי. בוא נעשה את זה, אני רק צריך לסגור כאן. אוקיי, כאן סגרתי, אז רק את זה לסגור. אז נעשה wave goodbye. נתן לנו 4 פוינטס, סבבה לגמרי. בואו נעשה עריכה. את האמת אני לא יודע איך זה יתחבר. אני אעיף את זה רגע. דבר ראשון אני אשים את זה, כי יש לנו כאן פשוט יותר קלפים כאלה. את האמת אני יכול לתקוע גם את זה פה, זה לא בעיה. אני יכול לשים את זה, לקשר את זה לפה, וסבבה לגמרי. יש לנו עוד קלף מיותר, יש לנו כבר שתי קלפים שאני לא צריך. אבל כאן חסר לנו איזה משהו קטן, אז אני אעשה background, מה זה? background music. כאן סגרנו את הכל, נעשה fade to black. ואנחנו נמצאים על 44 מתוך 45, שזה די טוב. ושברנו גם סקור. בואו נעשה publish video. אגב, הסרטון שהיה לי פעיל כאן, הוא הסתיים, הוא נתן לי איזה כמעט $100, לא ראיתי כמה רישומים זה נתן.
בואו נלך רגע לישון עד שזה עושה רנדרינג. ונראה לי שאנשים אהבו את זה מאוד. נקווה שזה... כן, באתי להגיד נקווה שזה יכניס לי הרבה רשומים, זה נראה כאילו זה מכניס לי הרבה רשומים. אני אלך רגע לאכול, ואז אני ישר אקפוץ לעשות עוד סרטון. את האמת, אני אגיד לו רגע שגם הוא יעשה משהו. כן, אני יודע שלא עשיתי את הסרטון, סבבה, make a video. את האמת... אני לא זוכר על איזה משחק... עשיתי את האנבוקסינג. איפה המשחק הזה? אין לי מושג. אוקיי, זה משהו מוזר, אני צריך לבדוק את זה, אבל קודם כל אני אגיד לו שיעשה גיימפליי. על הסטיישן שלו. איפה המשחק הזה? יש משהו שאני מפספס? על כל אלה כבר עשינו. ועל זה גם עשינו. אני ממש לא יודע מה קורה כאן. בוא נעשה גו שופינג, אני אקנה עוד משחק. אין לי מושג מה קורה פה, לא יודע לאיפה המשחק הזה נעלם. אבל בואו נקנה אז משהו חדש. זה הכי חדש. משחק טיסה. אני אעשה עוד הפעם אנבוקסינג לזה. אני רוצה לראות אם זה באג או משהו. כי אם זה כל הזמן נעלם, אז אין טעם שאני אעשה את זה. כי אני לא אוכל לעשות אחר כך על זה עוד הפעם משחק, כאילו. יותר נכון, עוד הפעם סרטון, אז... קצת מוזר לי. אני רואה אותו כאן במדף עכשיו, אבל... אין לי מושג מה קרה עם, עם המשחק ההוא. אני ממש מקווה שזה באג וזה רק יהיה במשחק הראשון שעשיתי אנבוקסינג לזה. כי אם זה ימשיך להיות ככה, אני פשוט לא אעשה יותר את הגרסה הזאת של, של הסרטונים. כאן אני חושב שאני אעשה את זה. חסר לי כאן הרבה פוינטס. הרבה מאוד פוינטס חסר לי כאן. אני אעשה את זה. אני יודע שאני הייתי... תיאורטית יכול לקחת גם את הקלף הזה, אבל פשוט זה התאים לי יותר למה שהיה פה בסימנים האלה. כאן אני יכול לעשות את זה עכשיו. וכאן זה סגר, זה סגר, זה סגר. נשאר לי רק את הדבר הזה. אני אעשה בינתיים אמושנל, אני כנראה לא אשתמש בקלף הזה בעריכה, או שכן. תלוי ב... מה יהיה שם. אני אעשה את זה ואני לא אשתמש בזה בעריכה. אני פשוט לא רוצה לעשות את הקלף של הזכויות יוצרים. אוקיי, נעשה את זה עכשיו. וכאן אני אעשה wave goodbye, לא מתאים לי לכל אלה. אבל לפחות זה יסגור לי כאן את ה... כל הפוינט שאני צריך. אבל בואו נראה איך אני עורך את זה עכשיו. איך אני עורך את זה עכשיו. בינתיים אני אשים את זה ככה. את זה אני אשים ככה. את זה אני אשים פה. את זה אני אשים כאן, ככה אני סוגר את כל הזה שצריך, רק להוסיף עוד... עוד קלף אחד או משהו.
האמת בעייתי. זה וזה זה בעצם אותו דבר. וגם זה סוג של אותו דבר. אני יכול רגע לנסות? נגיד אם אני מעיף את זה ואני שם את זה. שלושים וארבע. אז או הקלף, או הקלף הזה או הקלף הזה, לא משנה מה אני, מה אני אקח, אני פשוט אקח את זה. טוב, אנחנו נעבוד עם מה שיש. זה ממש לא טוב, אבל אוקיי, שיהיה. בוא נראה את הסרטון שלו גם. הסקור שלו ממשיך לעלות כל הזמן, שזה ממש טוב. ביי בוסטר, מעולה. ובינתיים אנחנו נלך לישון, עד שזה עושה רנדרינג לשתי הסרטונים האלה. קלפים אני לא רוצה כרגע לקנות. זה שעלינו לרמש, זה סבבה. או, הגיעו שתי אנשים ישר? אני לא יכול כרגע להיכנס לנטוורק עד שאני לא אעבור ללוקשורי אפרטמנט, או לוקשורי יותר נכון, סליחה. טוב, אז אנחנו לא נעבור לשום נטוורק בינתיים. No biggie. מה שכן, אנחנו מתקרבים לכמעט 200 אלף. יש מצב שאולי נגיע ל-200 אלף? לא, זה לא נראה לי, זה יכניס לי אולי... הנה זה יסתיים וזה יסתיים, כן, לא, לא הגעתי כרגע ל-200 אלף, אבל סבבה. No thank you, לא רוצה את האיבנט הזה. מה שכן אני רוצה לעשות זה לצייץ בפיפר. ואני צריך לעשות את זה עוד הפעם. תראו כמה כסף יש לי. בדיוק ירד לי הכסף, אנחנו בתחילת החודש והכל, ואני עם הרבה מאוד כסף. זה נכנס. אנחנו כן מתקרבים ממש טוב. בוא נעשה ניו גיימינג וידאו, נראה אם המשחק הזה נשאר. אני רואה שהוא נשאר והוא נשאר. זה אני אמכור, אני לא יכול. אז המשחק הראשון שעשיתי אנבוקסינג לזה כנראה היה באג וזה הלך קפוט. הסתכלות ראשונית זה כבר לא רוצה, אז אנחנו נעשה גיימפליי. נעשה מונו דירקשנל וסטארט ריקורדינג, נקסט. לך תעשה סרטון. זה בקונסולה הזאת, בגלל זה זה נתקע. אוקיי. הפעם אני אתחיל עם גורו אדווייס, נראה לי. הפעם אנחנו נתחיל עם זה. מכאן אנחנו נעבור לזה. פה אני חושב שאני אקח את הפאני קריטיק. נעשה אמושנל. שוב אתה הגעת בזמן שאני מצלם סרטונים? אומי גודנס, האמת אני צריך ללכת לסרט, אז זה היה טוב אם הייתי הולך איתו, אבל אני חושב שכרגע זה לא יצליח לנו. בוא נעשה את זה. נשאר רק לעשות כמה פוינטס כאן וזהו. אני חושב שאני אקח את זה. וכקלף סיום אנחנו נעשה wave goodbye, יש לנו כאן עוד הרבה קלפים לפני זה. איך שאני רואה את זה אני כמעט כבר סגרתי הכל. מה שקרה נשאר לי רק פוינט אחד. הקטע שיש לי שתי קלפים שהם לא יהיו מנוצלים, אז אני צריך לערוך את זה פשוט טוב.
בואו נתקע גם את זה. זה למשל קלף שאני יכול נגיד לא להשתמש בו. לא כזה תורם לי בהרבה. Wave goodbye, זה יכפיל לנו, תראו כמה פוינטס יש לי. מטורף. עכשיו אנחנו נלך לערוך את זה. ויש לי כבר כמעט $1,000. ואתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שאנחנו נלך לשדרג את המחשב בהרבה. אני אשים את זה למשל. אני יכול לשים את זה, אוקיי. עשה לנו את הקלפים הירוקים יותר, אז אנחנו נעשה למשל את זה. סבבה, סגור, סגור, סגור. נשאר עוד בזה של הירוק, אז אנחנו... אני חייב לשים את זה. אבל אנחנו נשים את זה כאן. וזה בדיוק סגר לי את הכל ואני לא צריך את כל הדברים האלה. 38 זה את האמת לא כזה טוב. זה גם לא כזה טוב, אבל זה קפץ לנו ל-52. אני לא יודע אם זה היה ממקודם ככה. ורק עכשיו שמתי לב לזה או שאני לא יודע. אבל מה שכן, שברנו סקור. באיזה 100 ומשהו נראה לי. כדי מלך לישון, וגם המחשב נשבר, זה עוד אינדיקציה טובה לזה שהגיע הזמן לקנות מחשב חדש. אני אתקן אותו, כי אני לא צריך לשלם על זה כסף, כי אני אתקן את זה בעצמי. אני לא יכול לתקן אותו. אוקיי, אז בואו נעשה גו שופינג. לא יודע, אני תיקנתי אותו כבר פעם אחת או פעמיים. כנראה יש גבול לכמה אפשר לתקן את המחשב עד שהוא לגמרי מת. ועכשיו הוא לגמרי מת. אז אנחנו קונים קומפקט פליי קייס. ואז אנחנו נלך ל... מיקרופון, כן, כי אחר כך כבר בעצם לא נשאר לי כסף. נשארתי עם $16, אבל קניתי את הדברים החשובים. זה ייתן לי הרבה כסף, זה סבבה. יש לנו עכשיו מיקרופון אפילו עוד יותר טוב, ייתן לנו עוד יותר פוינטס. מעולה, מה אתה רוצה? או, אוקיי, סרטון בשבילך, הפעם אתה משלם לי קצת פחות מהרגיל. אבל אנחנו ניקח את העבודה הזאת. הפעם אני לא אעשה אנבוקסינג, אני אעשה פשוט אופן. כי הוא לא ביקש ממני לעשות אנבוקסינג. התעניינות מדיום, כוכב אחד, למה אתה אומר לי לצלם סרטון גועל נפש כזה? ואתה רוצה גם שאני אקנה קונסולה, ממש לא. אין לי כסף לשום קונסולה. בואו נמכור את זה, אם אני יכול. אוקיי, הרווחתי לפחות $15 מזה. אומי גודנס, אוקיי, אז אנחנו... כנראה נצטרך... את האמת אני לא יודע, אני אגיד לא שיעשה סרטון? כי ההתעניינות של הדבר הזה כבר על מידיום, אז שהוא יעשה גיימפליי. ואני פשוט אקנה משחק חדש. בינתיים שהוא עושה את זה, אני אעשה ציוץ בפיפר. אני אעשה את זה אפילו עוד פעם אחת. רק בשביל למקסם את זה עד הסוף. עכשיו גם המחשב שלו נשבר. Oh my goodness. מה קורה עם המחשבים האלה?
הרגע גם המשחק פתאום היה לי סוג של לא FPS כזה, לא יודע. יופי, בואו נראה מה קורה עם הסרטון. אני לא יודע, את האמת סקור גבוה, אבל זה לא בירוק. אז אני לא יודע בדיוק מה זה אומר. פשוט בגלל שהמשחק הוא כנראה ההתעניינות שלו נמוכה מדי, אז אני חושב שאולי בגלל זה. אני מחכה בינתיים שזה יסיים לעשות רנדרינג, שאני יכול להגיב על התגובות קודם, ואז אנחנו נקפוץ ונקנה עוד משחק חדש, שאותו אנחנו כבר נצלם בפרק הבא. ואני מקווה שגם בפרק הבא אני אוכל ללכת לסרט או משהו כזה או לאיזשהו איבנט בשביל למלות את הפס הזה, כי עוד הפעם הפס שלנו על אפס לגמרי. ובגלל זה אני... באתי להגיד בגלל זה אני נכנס כל הזמן למודריישן פנלטי, אבל חבר'ס, אנחנו במודריישן בונוס משום מה. אוקיי, זה ממש מוזר. ואין לנו שום דבר שהוא 5 כוכבים? אז אנחנו נעבוד עם 4 כוכבים. נקנה מרוצים? לא, נראה לי ניקח משחק פעולה אולי. Call of Fury 2, נראה לי זה השני. כי אני זוכר שכבר צילמתי משחק שהוא Call of Fury, רק אני לא יודע אם זה גם קראו לו 2 או שהם פשוט שינו את זה ל-2, אני לא יודע. כי אני יודע שאתה ביקשת ממני לעשות סרטון ולא עשיתי, אבל אין לי כסף לקנות עוד קונסולות כרגע, אז בגלל זה לא הצלחתי לעשות סרטון על זה. זה בינתיים, איך שאני רואה את זה, הסרטון שלו, של קייסון, אפילו 1,000 רשומים לא ייתן לי. בגלל זה אני כנראה אקנה אפילו עוד משחק אחרי זה, שהוא יוכל לעשות על זה ואני אעשה על המשחק הזה או משהו כזה. נראה איך הדברים יעבדו. אבל אוקיי חברים, אני חושב שאני אסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.